נתחיל מה... לבנות את הדברים מהשורש, ביסודיות, ונתקדם בתוך המהלך הזה. אז בעצם הכל מתחיל, היסוד של הכל מתחיל מההבנה שיש לכל אחד ואחד מאיתנו אחריות על האות שלו בתורה. וזאת נקודה מאוד מאוד מרכזית וקריטית, כי אם לא... אם אנחנו לא מפנימים חזק את הנקודה הזאת, אני חושב שזה משהו שמאוד מקשה על המוטיבציה למציאת האות הזאת ולהתעסקות פנימית עם הנושא הזה מתוך האדם. ולכן, בקצרה להזכיר דברים מפורסמים בעניין הזה. חז"ל אומרים, כשם שפרצופיהם שונים, דעותיהם שונות. נוצרנו שונים. זה דבר ראשון, דבר בסיסי, דבר ברור. אנחנו שונים לא רק בצורה החיצונית, אנחנו שונים גם בנקודה הפנימית. דעותיהם שונות, הנקודה הפנימית שלנו, שורשי הנשמה של כל אחד ואחד מאיתנו, שונה מהשורש של השני. תודה רבה. ההמשך של הדעות השונות האלה, של הפרצוף השונה הזה, הוא המפגש השונה שיש לכל אחד ואחד מאיתנו עם המציאות בכלל, גם בחיים. גם בחיים שלנו כל אחד אמור לפעול בחיים משהו מסוים ששייך לשורש נשמתו ולאופי המיוחד שלו. ומתוך כך, המפגש עם התורה של כל אחד ואחד מאיתנו הוא מפגש שונה. אני חושב שכולנו מכירים וזוכרים, אם לא, אני רק אזכיר שני מקורות מאוד מאוד יסודיים ובסיסיים בעניין הזה. אחד הדברים של הרב קוק באורות התורה, פרק ב', פסקה א', אומר הרב, והנה, כל הלומד תורה, באמצע הפסקה, הוא מוציא מהכוח אל הפועל את מציאות חוכמתה מצד נפשו. הוא בוודאי אינו דומה האור המתחדש מצד חיבור התורה לנפש זו, לאור הנולד מהתחברותה לנפש אחרת. ואם כן, הוא מגדיל התורה ממש בלימודו. כיוון שהקדוש ברוך הוא רוצה שיגדיל תורה, הדרך הישר הוא שילמד האדם מצד אהבתו את האור הגדול, שרוצה השם יתברך בגילוי מציאותו, שיתגדל יותר ויותר. ומכל שכן לחדש בתורה, שהוא בוודאי הגדלת התורה ממש באור כפול. אז רצונו יתברך שהתורה תופיע בצורה הכי שלמה ומלאה ומורכבת שהיא יכולה להופיע במציאות. ידוע מה שהרב קוק אומר בעולת ראייה על הפסוק ורב שלום בנייך, שתלמידי חכמים מרבים שלום בעולם דווקא בגלל המחלוקות ביניהם. לפעמים לצערנו אומרים את זה בצורה צינית, וגם לפעמים צודקים בציניות הזאת שתלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, כי לצערנו לפעמים במציאות אנחנו לא זוכים לזה. אבל מבחינת האמת מה שצריך להיות זה שתלמידי חכמים יודעים לעשות ביניהם מחלוקות, אבל ברור שאין פה שום עניין אישי, והכל זה דברים לשם שמיים. ואז המחלוקת יוצרת שפע גדול וברכה גדולה בעולם. אבל אם נחזור אלינו, האנשים הפשוטים, היומיומיים, כל אחד ואחד מאיתנו, כשהוא מגלה את הנקודה שלו בתורה, הוא מעשיר את העולם במפגש עם התורה,
שהוא לא קיים אם הוא לא לומד את התורה על פי המפגש עם שורש נשמתו. לכן הסברנו גם פעם את היסוד המפורסם למה זה נקרא ביטול תורה, כאשר אדם לא לומד תורה, זה לא ביטול האדם, אלא זה ביטול תורה, התורה מתבטלת. התורה חסרה את המפגש שלה עם אותו אדם שכרגע לא לומד את התורה כרגע, או בכלל לא מספיק פוגש את התורה על פי שורש נשמתו. בהקשר הזה יש רק עוד מקור אחד מאוד מפורסם שצריכים להזכיר אותו, וזה דברים של הרמח"ל בספר אדיר במרום בעמוד עין א', שם כותב הרמח"ל כך, הוא מתחיל בעמוד עין: כי כך צריך להתחבר סיני במשה, ומשם יוצאת כל התורה לכל ישראל. ותדע שאפילו כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש ניתן למשה בסיני. והיינו, כי משהו אמת בתורה, הכל צריך לצאת כך בסוד סיני ומשה. והנה, באותו הזמן, דיינו מעמד הר סיני, ניתן בגילוי לישראל החלק שהיה ראוי להם. ובכל הדורות יש חלק שראוי להתגלות על ידי תלמידי חכמים, והכל צריך להיות על ידי משה, והוא מתלבש בנשמות התלמידי חכמים, ועל ידו מתחדש התורה. והודיעך בכאן סוד גדול, כי הנה ודאי כל אחד נוטל חלקו בתורה, ונמצא שסיני אינו נשלם, אלא כשכל אחד בא לעולם וגילה את חלקו. ואם כן, מי שבא לעולם ולא נשתדל בתורה לגלות חלקו, איך התורה נשלמת? ככה אומר הרמח"ל. מעמד הר סיני, תחשבו על הדברים, זה דברים, מה שנקרא בספרים, זה מביא לרעיון. ככה נהגו לומר. זה מביא לרעיון. לחשוב על הדבר הזה, שמעמד הר סיני לא נגמר עד שכל אחד ואחד מישראל ימצא ויגלה ויתאמץ לגלות את החלק שלו, את האות שלו בתורה. כך אומר הרמח"ל. הכל בסוד סיני ומשה. כלומר, ניתן בסיני איזשהו יסוד כללי שהוא מחכה עכשיו במהלך הדורות לנשמות, שכל דור מוציא עוד ועוד נשמות, וכל דור עם הנשמות שלו, עם התורה המיוחדת שלו כמובן, שמתאימה לדור שלו. אגב, לגמרי בסוגריים, כי זה לא הנושא, אבל אין סיכוי לאדם לגלות את חלקו בתורה אם הוא לא יבין באיזה דור הוא חי. זה בעצם לא דרך אגב, אני אומר את זה דרך אגב, כי זה לא הנושא העיקרי כרגע, אבל מבחינת המהות של הדברים זה ממש לא דרך אגב, זה יסוד מאוד משמעותי. כמו שהרב אומר שם, באורות התשובה המפורסם, איגרת התשובה שמצוטטת בחלק מהספרים בהקדמה, שאם אדם לא מודע לדור שהוא חי, לא יוכל לחדש כלום, לא יוכל לחדש כלום בתורה, לא בתשובה, לא בתורה, לא בתפילה, לא בכלום. כי א' ב' זה להבין את הנהגת השם שבדור, איזה דור אנחנו חיים. אם זה פה, עכשיו הרבי מסתמר עכשיו מתארח, האדמו"ר מסתמר עכשיו מתארח בארץ, שמעתי עכשיו איזה רשת מורשת ששם סיפרו שאתמול עשה איזה כינוס שלא להצביע, וזה, צריך להחליט, אם זה עכשיו סתרא אחרא, זה סתרא אחרא, אז צריך להתנהג בצורה מסוימת, צריך להיות יותר קרתא, אם זה כיתת ימשיכה, מה זה פה? מה... צריך לבחור, מחר יש בחירות, צריך לבחור למה אנחנו שייכים, אבל צריך להחליט למה הוא שייך. אז אמרתי זה ככה בסוגריים, אולי בסוף נאמר על זה עוד איזה משפט. אבל אם נחזור רגע לציר העיקרי שאנחנו כרגע עוסקים בו, אז אם כן, נקודת המוצא היא פרצופיהם שונים, דעותיהם שונות, אות לכל אחד בתורה, אחריות על האות הזאת, עד רמה שמעמד הר סיני לא נשלם, כל עוד אנחנו לא מגלים את האות הזאת בתורה. יש לדבר הזה הרבה מאוד השלכות מעשיות. ועל זה אנחנו רוצים קצת לדבר, איך עושים את הדבר הזה, ומה הדבר הזה אומר
מבחינתנו. אז קודם כל, הדבר הראשון הוא פשוט להכיר את עצמנו. זה ברור, זה פשוט שהדבר הראשון זה שאדם פשוט יכיר את עצמו. כלומר, אם הוא לא מכיר את עצמו, אין לו סיכוי שאחר כך הוא יכיר את התורה שאיתה הוא צריך להיפגש, כי הוא בכלל לא יודע מי הוא שצריך לפגוש את התורה הזאת שהוא הולך לפגוש אותה. מה זה נקרא להכיר את עצמו? זה נשמע איזה מין משהו כזה יותר מדי גדול, אז זה לא כל כך גדול. זה בסך הכל ברגע שאדם דואג לזה שהוא לא חי מסיסמאות, הוא לא חי מזה שהוא כל הזמן רק מסתכל לצדדים ועושה מה שאחרים עושים, גם ברוחניות, לא רק בגשמיות. גשמיות הזה אין מה לדבר, שזה דבר נורא והיום, אם אדם כל היום רק מסתכל איך אחרים חיים ומה הם קונים ומה הם עושים, ולפי זה הוא נלחץ וכל מיני דברים. גם מבחינה רוחנית, זה טוב ללמוד מאחרים. זה לפעמים טוב קצת קנאת סופרים שאדם רואה ככה מישהו אחר איך הוא מתאמץ ומצליח, שהוא גם כן אומר גם אני יכול להתאמץ, אבל הוא לא משווה את עצמו למישהו אחר. דבר שדיברנו עליו הרבה פעמים, צערי הרב, עד היום, ממש בימים האחרונים, היה לי איזו שיחה ככה לא קלה עם מישהו שבתוך דבריו אמר לי, אבל אח שלו כך וכך. חשבתי שזה כבר עבר מהעולם הדבר הזה, שההורים משווים את הילדים שלהם אחד לשני, אבל אח שלו עושה ככה, והוא לומד ככה, מה קשור אח שלו, מה קשור לעניין, מדברים עליו, מדברים על פלוני, בוא נחשוב מה נכון לפלוני, מה הוא צריך, מה זה. אז אנשים כנראה, האמת היא אולי זה קל לדבר, כנראה כשהם מגיעים להיות במעמד הזה, ופתאום זה בבית שלך יום יום, אז כנראה שזה עבודה קשה לא להשוות, כי זה טבעי, זה טבעי שאתה רואה לכאורה שני אנשים באותו מקום, אתה אומר, רגע, למה אתה לא? אז כל פנים מבחינת האדם עצמו, לשבת עם עצמו כל יום, כמה דקות, מעבר לחשבון נפש הפשוט שצריך לעשות על מה נכון, מה לא נכון, מה שאנחנו עושים, מחשבה קצת יותר עמוקה, זה מחשבה פשוטה על עצמנו, מי אנחנו, להכיר את עצמנו. בסך הכל אדם קרוב אצל עצמו, הוא יכול להכיר את עצמו, הוא יודע מה התכונות הטובות שלו, הוא יודע מה הוא אוהב לעשות, הוא יודע מה פחות קרוב לליבו, ולפעמים יש דברים שצריך לעבוד עליהם ולתקן אותם, שזה איזשהו אתגר שהקדוש ברוך הוא נתן לו, משהו שחסר לו, והוא צריך לתקן אותו מבחינת המידות, אז כמובן זה עבודת מידות, אבל זאת עבודה פנימית של אדם עם עצמו, שברגע שהוא קצת יצליח לשבת עם עצמו בשקט, ברגיעה, בשלווה פנימית כזאת, ולעשות עם עצמו את הבירור הזה, הוא יוכל לאט לאט בתהליך, הוא יוכל לאט לאט לגלות קצת ככה על עצמו, על אישיותו, על תכונת חיה. ומתוך הדבר הזה, אנחנו רוצים לקרוא 4 שורות, שגם הן מפורסמות בבית מדרשנו הרבה פעמים, מחילה שאני חוזר למי שכבר זוכר את הכל בעל פה, אבל שמה יש איזה אחד אולי שלא זוכר, אז בשבילו זה, אז בשבילו אנחנו אומרים. באורות הקודש, בחלק ג' בקוף למתת, השם העצמי וההתחדשות, אומר הרב כך, העולם הרוחני בונה כל אחד ואחד לעצמו בקרבו. כל תכונת ההקשבה אינה כי הכשרה לבניין הנצחי, העצמי, שון עצמיות של היחיד. כל מרכז התורה הוא הפסוק ששמו הפרטי. זהו כל כובד הדין, כל עומק השאלה. השאלה היא כנראה מה ששואלים את האדם, השאלות ששואלים את האדם ביום הדין, על, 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 על השם שלו. השם שלו זה לא שהוא יזכור להגיד את השם שלו, אלא מה עומד מאחורי השם שלו, כל איום האחריות, כל חיבוט הקבר. מושגים כמובן קשים שאנחנו בטח את חלקם לא מבינים,
אבל אנחנו כן יכולים להבין באופן ברור שני דברים שקשורים אחד בשני שעולים מהפסקה. קודם כל, המשפט הראשון הוא בעצם סיכום של כל מה שאמרנו עד עכשיו. העולם הרוחני בונה כל אחד ואחד לעצמו בקרבו. אתה לא בונה עולם רוחני מהקרב של מישהו אחר. עולם רוחני זה משהו שנבנה מהקרביים שלנו. משהו שנבנה מהנקודה הכי פנימית שנמצאת בתוכנו, משם צומח העולם הרוחני שלנו. ואנחנו לא הולכים בעדר, ואנחנו לא מחכים בקוף אף אחד, גם לא את הרבנים. עם כל הכבוד לרבנים, אנחנו לא מחכים את הרבנים. אנחנו לומדים מהרבנים. אנחנו מקבלים הרבה מאוד כלים מהרבנים, אבל אנחנו לא מחכים אף אחד. כי אף אחד הוא לא אנחנו. ולכן כל אחד שנחכה אותו, אנחנו נסתה משהו מהאני הפנימי שלנו. ואז הרב בא לאיזה משהו שהוא בסופו של דבר גם מאוד מעשי, ואומר לנו שכל תכונת ההקשבה, כלומר, כל מה שמקבלים מבחוץ, כל מה שאנחנו מקבלים מבחוץ לנו, זה הכשרה לבניין העצמי הפנימי שלנו. הכשרה זאת אומרת כלים. מה זה הקשבה? הקשבה זה הכל. זה מה שאני לומד עם החברותה, זה הקשבה. זה הקשבה, אבל זה לא אני. חברותה אומר משהו, יש כאלה אומרים כן, כן, כן. ממשיכים הלאה. חברותה אומר, הם אומרים כן, ממשיכים הלאה. יש כאלה חושבים כמה שניות, דקה, לא יודע, על מה שהחברותה אומר, אם זה משהו שנראה להם, ואומרים כן, או שאומרים לא. שזה יש חברותה. שזה אדם לא לומד לבד. חברותה יוצרת בירור. חברותה זה לא לענות אמן אוטומטי. אגב, ממש אני אומר לכם איזה תקופות שהיה לי חברותה, שהיום מכירים אותו, הרבה נינחת אליו, עסקת בני עקיבא, היום הוא במרכז של בני עקיבא, והיינו תקופה לא קטנה, היינו חברותה, והיה לנו מנהג, באיזשהו שלב, אחרי איזה כמה שבועות בלימוד, הגענו למסקנה שאנחנו לא יכולים, סדר בוקר שלנו היה סדר בוקר, מתחיל מ-9 עד 12, ככה לא, במחילה, אני לא משווה לאף אחד, אני רק ככה אומר, זה לא כמו במחוזותינו ככה שמתחילים ב-9, עד שזה, לומדים אמונה, אחר כך עוד איזה כמה משניות, ב-10:15 מתחילים פה להתחמם בבית מדרש. 9 באים, מתחילים, פותחים גמרא, מתחילים ללמוד את האמונה, עושים ב-8:30 9, למדנו אמונה. את זה עשינו לפני, ומתחילים ככה לעבוד, ככה כמו שצריך, עבודה מאומצת, 3 שעות רצוף של לימוד. בעצם זה היה בכולל, אז כבר לפעמים גם לא היה לשיעור ב-12, לא היה כל יום, זה בעצם היה עד אחת, חלק מהימים, ומתייגים על גמרא, עם ראשוני, פוסקים, לא על הלכה או משהו, פשוט לומדים, משתדלים, שם שמיים, ללמוד תורה. כל פנים, לא, מכירה, כאילו לא התכוונתי שלימוד הלכה לא טוב, רק התכוונתי שהתייגענו ככה בלי איזה משהו שהיה ככה, איזה משהו מסוים שתיקרנו. כל פנים הגענו באיזשהו שלב להחלטה שאנחנו עושים את הלימוד בצורה כזאת שאנחנו מתחילים את הסדר, כל אחד יושב עם עצמו חצי שעה, מעלה קצת שאלות בסוגיה, אחר כך יושבים שעה ביחד, מתחילים לדון על הדברים האלה, שוב כל אחד הולך, כבר לא זוכר בדיוק איך זה היה, אבל זה היה נועל מאוד, מאוד מיוחד, מאוד מעניין, כי הרגשנו שאנחנו צריכים אחרי איזושהי תקופה של לימוד, צריכים איזה זמן להתבוננות, שכל אחד כל הזמן מדבר עם החברותה, הוא מרגיש שאין לו זמן ככה להתבונן. אבל מצד שני החברותה הוא מצוין, כי הוא חושב דברים, ואתה חושב, והוא מקשה, ואתה זה, בסוף מתבררים דברים. עשינו את זה באיזו צורה כזאת, יכול להיות שיש עוד כאלה שעושים את זה, ממש, ממש שיטה יפה. למה נזכרתי בזה? כי להקשיב זה לכל מה שמחוץ לך. זה החברותה, זה השיעור, זה שיעורים מוקלטים, זה שיעורים שומעים אותם בשידור, בשיעור חי. כל דבר שהוא בא אליך מבחוץ, זה נקרא הקשבה. זה משהו שאתה פסיבי יחסית. חילה. אתה פסיבי וקולט, והחשש הגדול הוא, שהרב קוק בעצם נדרש אליו פה, החשש הגדול הוא שאנחנו נהפוך להיות
מרוב הקשבה נהפוך להיות כבר, אחר כך אנחנו אומרים רק את מה ששמענו, בלי שזה יעבור דרך המסננת שלנו. אנחנו חייבים שזה יעבור דרך המסננת שלנו, דהיינו דרך אותה אישיות פנימית, דרך אותה נשמה, דרך אותה נפש, דרך אותה אישיות מיוחדת, שהיא עכשיו קולטת את הדברים ומעכלת לעצמה מה בעצם שמעתי פה. לכן, הזכרתי את זה השבוע באיזה שיעור, אני אומר את זה עכשיו, אני תמיד הייתי ממליץ לאנשים, ככה עשיתי בעצמי, כי לא יכולתי גם אחרת. אבל כשהייתי שומע שיעור, הייתי בשיעור עצמו קודם כל משתדל להתרכז במי שאומר את הדברים, כדי להבין הכי טוב שאפשר, לסכם יחסית בקיצור במהלך השיעור, כדי להתרכז כמה שיותר בתוכן של הדברים, ואחר כך, אז זה באמת קצת יותר זמן לוקח, כי אתה צריך אחר כך למצוא עוד איזה זמן מסוים, תלוי איזה שיעור זה, איזה שיעור יש ארוכים, גמרא וכדומה, יש דברים שהם יותר קצרים, ואחר כך לשבת עם עצמי ולסכם את השיעור, אבל היתרון היה שבגלל שהקשבתי טוב, אז קודם כל הבנתי מה נאמר, ואחר כך כשאתה מסכם, אז אתה מכניס את עצמך כבר יותר לתוך הסיכום, נכון שאתה מסכם עכשיו שיעור, אז אתה מסכם מה נאמר, אבל אתה בכל זאת מסכם אותו עם איזו הזדהות שלך יותר עמוקה עם מה שנאמר. זה הקומה הראשונה. כבר הזכרנו תוך כדי הדברים האלה כמובן את נושא הכתיבה. זה ברור שכתיבה היא כלי מאוד מאוד מרכזי ביכולת של האדם לבטא את עצמו, את מה שהוא לומד. כי הנייר לא סובל זיופים, הוא לא סובל בלופים. אני תמיד אומר שבמחשבה הכל נכנס, במחשבה הכל כזה, בדיבור, גם לפעמים אדם ככה, אני זוכר לפעמים שיחות ככה בחברותה, שלפעמים ככה איזה חברותה, אחד צועק עליך ככה, ועוד עושה לך איזה ככה עם האצבע וצועק, אתה מרוב שאתה ניבל, אתה אומר טוב טוב, זה בסדר, כאילו, איכשהו ככה בדיבור, זה כאילו מובן. אחר כך אתה בא לכתוב, אתה מתחיל לכתוב, אתה כותב, לא יודע, מסכם איזה סוגיה, הגמרא אומרת כך, רש"י אומר כך, תוספות מקשה רש"י, פתאום אתה נתקע, אתה... באדם נורמלי לא כותב כאילו דברים שהוא לא מבין מה הוא כותב, הוא לא עובד על עצמו, יש כאילו גבול. אף אחד לא מתכוון לעבוד על עצמו, אבל במחשבה ובדיבור זה עוד איכשהו לפעמים טיפה מתמסמס, ואתה נדמה לך שאתה מבין. יש מימרה ידועה בישיבה שאנחנו אומרים, כשמישהו שואל מישהו איך אתה מבין, והוא אומר בערך, אנחנו נוהגים לומר על זה, בערך אין לו ערך. אין דבר כזה בערך. מכילה, כאילו, זה כמעט כמו בעיה מתמטיקה, שתגיד, פתרתי אותה בערך. כאילו, יש לפעמים דברים רוחניים כאלה, שאתה, מרוב שהם עמוקים, אתה אומר, אני מרגיש משהו, אני קולט משהו, אני לא יכול... אבל אדם לומד גמרא, רש"י תוספות, הוא לא יכול להגיד בערך. הוא צריך ללמוד מה... או שהוא לומד משהו באמונה, הוא צריך להגיד, מה הרב קוק אומר פה? מה, פחות תנסה... להגדיר מה כתוב כאן, לא יכול באוויר, דיבור הוא עדיין נשאר באוויר. והכתיבה היא מורידה את זה לשטח, מורידה את זה למעשה, ואי אפשר לעבוד על הדף, ולכן הכתיבה בכל מקרה היא כלי, לא קשור עכשיו לשיעורים מה שהזכרתי, אלא גם אדם בלימוד שלו עם עצמו. הכתיבה זה כמובן דבר מרכזי ביותר, כי שם הוא בעצם עושה לעצמו איזה מין סוג של מבחן כזה, מבחן פנימי אמיתי כזה, אם הוא באמת יודע מה הוא מבין, עלה לו איזה רעיון, הוא למד משהו, בירר איזשהו נקודה באיזו סוגיה, למד משהו בכל משהו שלא יהיה, והוא רוצה להיות בטוח עם עצמו שבאמת זה, אז הוא יושב בכמה שורות, כותב את זה, ואז זה עוזר לו ככה להעמיד את הדברים מול העיניים, כמובן לזכור אותם. הכתיבה היא כלי, היא כלי מדהים. אבל זה פה לא... זה הנושא, אבל לא הנושא, לא הדבר העיקר. אז אם כן, אם נחזור לעניין, אז תכונת ההקשבה היא כלי, ובסוף זה צריך לבוא לאדם עצמו, והוא צריך לאבד את זה עם עצמו. לראות איך בסופו של דבר, מה זה עושה לו. אז אחרי שאתה שמעת את השיעור והקשבת, ואחרי שאתה מסכם, השלב הבא,
זה שאתה אומר, עכשיו בוא נראה, אם אני, מחר צריך כאילו להעביר את השיעור הזה, נקרא לזה ככה. אם אני, מה אני לוקח מהדבר הזה? אם אני צריך מחר להעביר את זה, להשתמש בזה, מה אני לוקח? למה הכי נתפסתי? מה הדבר שהכי ככה חזק דיבר אליי? וזאת הנקודה. אני שמעתי את הכל, אני גם מסכם את הכל, כי הכל חשוב, ואני רוצה לדעת את הכל. אבל מה מתוך זה הדבר שהכי ככה נכנס אליי פנימה ודיבר אליי הכי חזק, ולקחתי אותו לעצמי, לאישיותי, לשורש התורה שלי. וכאן אני רוצה במחילה להעיר באלף ובעין על משהו שאני לא יודע איך אפשר לפתח אותו. יכול להיות שצריך ללמוד, לעשות איזה סדנאות בעניין הזה, אבל לפחות אני אומר שכל אחד לפחות עם עצמו יתבונן על זה, וזה דבר שאני מרגיש שהוא מאוד חסר לנו פה בשיעורים. אולי זה רק השיעורים שלי, אז יכול להיות שזה בעיה שלי, אז לכן אני מראש לוקח את האחריות גם עליי. אבל שמעתי שבחלק מהשיעורים האחרים זה גם קיים. אנחנו ממעטים מאוד לשאול שאלות. התחושה שלי באופן כללי, שאנחנו ממעטים מאוד לשאול שאלות, לפחות תוך כדי שיעור. גם לא תוך כדי שיעור, אנחנו לא מפוצצים בשאלות, שלא כרגע אני מדבר שאלות, לא דווקא הלכתיות, שלפעמים אדם צריך לדעת משהו וכולי, ודאי שואלים. אגב, גם מבחינת, אני הייתי עד פעם למרכז הרב, הוא צעיר, וזוכר את המראה הזה ככה כמו היום, את רבי אברהם שפירא, עובר ככה בבית המדרש, תמיד היו צמודים אליו שלושה ארבעה אנשים, ומישהו ניגף ושואל אותו איזו שאלה, ורבי אברהם ככה בצורה הכי טבעית וזה, אומר לו, עיינת במשנה ברורה? מסכן, ההוא התפדח, כי הוא לא, כנראה לא, כנראה גם איזה בחור צעיר בישיבה, כל הכבוד לו שאיז בך לשאול שאלה. אבל רבו אומר לו, הסתכלת במשנה ברורה, כאילו מה, למה אתה שואל אותי, כאילו, תפתח תראה, זה כאילו משנה ברורה פשוט. הוא לא היה אומר את זה אם זו הייתה שאלה שכבר אחרי המשנה ברורה, יש לך עדיין עוד שאלה, כי אתה לא יודע מה עושים למעשה, ראית פתאום שעושים הפוך, ראית, אתה כבר אחרי זה בירור מסוים בעניין הזה, ואז אתה בא עם השאלה. אבל לא משנה, אני אומר, לשאול. שאלה עושה המון. שאלה בשיעור, היא עושה פלאים. דיברנו על זה פעם באיזה הקשר אחר, ששאלה ממש על פי דברים פנימיים של התורה. כשאדם מלמד, זה אור חוזר. מצוות תקיעת שופר, מי שזוכר, שיעור כללי, מצוות תקיעת שופר. יש תוקע ושומע. שני אנשים, אחד תוקע, אחד שומע. אחד מדבר ומישהו שומע. איך כתוב שם על פרקי אבות? שואל ומוסיף, שואל ומשיב, שומע ומוסיף. זה ככה נקנית תורה, זה ב-48 דברים שהתורה נקנית בהם, זה. שואל ומשיב, שומע ומוסיף. אתה מוסיף, אתה שומע, אתה מוסיף, אתה מקשה, אתה אומר, רגע, זה מזכיר לי משהו, קשה לי איזה ממשהו, זה מתחבר לי טוב למשהו. אתה מתייחס למה שאתה שומע ו... מגיב. לפעמים תוך כדי השיעור, לפעמים, אני גם זוכר את עצמי, לפעמים תוך כדי השיעור לא מצליח עוד להקל את הדברים, אחר כך עובר על השיעור, ואז פתאום צצה לי איזה שאלה, אני הולך למי שהעביר את השיעור, אחרי השיעור ושואל אותו. בסדר, פשוט היתרון של שאלה בשיעור זה שכולם, אם זה שאלה, רוב השאלות ושאלות שעוזרות לכולם, כי פתאום שמישהו שואל, אז פתאום גם אחרים בעצם הפריע להם הדבר הזה, או משהו אחר דומה לזה, וזה מעורר, את מי שמלמד לומר דברים שהוא אפילו לא שכח אותם בשיעור, פתאום מהשאלה הוא פתאום נזכר. והוא מעמיק להסביר את זה יותר טוב את מה שהוא אמר. שאלה עושה המון, אבל השאלה מעידה, יותר ממה שהיא עושה על השיעור, השאלה מעידה על מי שמקשיב, שהוא באמת מקשיב בדריכות מאוד משמעותית, וכשמשהו פתאום נוגע בו באיזשהו נקודה, הוא מגיב, הוא אומר, לא צריך מהבטן ישר, אני לא אומר, אני חושב שכל אדם נבון שואל את עצמו, חושב שנייה עם עצמו, רגע, זו שאלה טובה, לא רוצה פה להפריע סתם, כאילו עם איזה דברים לא לעניין, או פשוטים, או לא קשורים, אבל חזקה על אנשים נבונים וישרים בדעתם,
שכשהם שומעים משהו, ומשהו בודק את עצמו עוד פעם, ובעצם אני לא, משהו פה לא מסתדר, אני לא מבין, או אני רוצה להבין את זה יותר. אפילו שאלה כמו, אפשר רגע לחזור על זה עוד פעם על הנקודה הזאת, אני לא כך, לא כך הבאת לנקודה. אפילו דבר כזה כבר גורם לדברים להתברר הרבה יותר טוב. אבל סימן למה זה? זה סימן לזה שאנחנו ערים מאוד בתוכנו למה שבא אלינו מבחוץ, לתורה שאותה אנחנו לומדים. אני חושב שסיפרתי פעם, אבל זה לא נורא לחזור, יש דברים כאלה שהם ככה, אני לפחות, זה שאני מצליח לחזור על זה כל פעם מחדש, גם באותה התלהבות, אז מרגיש שזה דברים שטוב לחזור עליהם. מעשה שהיה, כך היה. בהיותי בוחן תלמידים בישיבת מעלות הקדושה, לפני לא מעט שנים, הגיע לישיבתנו בחור מתיכון חילוני בחיפה. בא להיבחן בישיבת מעלות. ובא להתרשם מהישיבה, בסוף אני הייתי מראיין ובוחן את כל החבר'ה האלה, ואמרתי לו, טוב, תגיד, מה נעשה שמבחן בגמרא, אנחנו גם חוץ מהראיון והשיחה, אנחנו גם לומדים גמרא. אומר לי, אין בעיה, אני אחרי הלימודים, אני הולך לבית כנסת כל יום, אני לומד איזה חצי שעה, שעה, גמרא, איזה מסכת, מסכת בבא קמא, בדיוק גם ישיבות תיכוניות למדו את זה באותה שנה. אמרתי לו, מצוין, בוא, נפתח, נתחיל ללמוד. איפה אתה רוצה, בדיוק פתח לי טוב ככה להנחתה בסוגיה שאהבתי אותה, אהבתי לשאול עליה את החבר'ה השמיניסטים. בתחילת פרק שלישי כתוב, נפל שם שור או חמור, שור ולא אדם, חמור ולא כלים. הייתי אוהב לשאול שאלה פשוטה, מה המהות הדין הזה, למה שור שנפל לבור חייבים עליו, למה אדם שנפל לבור לא חייבים עליו, יש איזה שאלה הזאת. ואני תמיד אומר, זוכר את זה עד היום, את החדר ואת הסיטואציה, שרוב החבר'ה לצערנו, ישיבות יכולים להיות, שואל אותם שאלה כזאת, קודם כל מסתכל על הגמרא, ישר תוספות וזה, אומר לו, לא, עזוב, סגרו את הגמרא, זה לא בגמרא, לא תחיל להסתכל על התקרה, תחיל לחפש כאילו מאיפה הוא ימצא עכשיו שאלה, תשובה לשאלה הקשה הזאת, המסובכת הזאת, של שור ולא אדם, חמור ולא כלים, ואז תמיד הגיעה תשובה אחת, והיא גזירת הכתוב. זה התשובה הכי גבוהה שהצלחתי להגיע מתלמידים שמיניסטים, שזה גזירת הכתוב. אמרתי לו, ומה הכתוב? מה אתה אומר על הכתוב? הוא אומר, לא יודע, הכתוב זה כזה דברים גבוהים, אפשר להבין אותם. טוב, אז בוא נסגור את הגמרא, אמרתי לו. אם מילא אתה זה, או שאין לזה בכלל זה, או שזה התורה, ואפשר להבין אותה, אז בוא נסגור, שמה לומדים. אז הגיע הבחור החילוני הזה, בדיוק נפל על אותה סוגיה, מתחיל ללמוד, מגיע לזה, אומר לנו, מה אתה אומר שור ולא אדם? ואז התשובה שלו, אני זוכר, הייתי באלה. הוא אומר לי, אני אומר שבוע, אני בדיוק השבוע למדתי את זה, וזה מאוד הפריע לי. זה המילים שאני לא יודע אם זה עיקר, לא יודע כמה, 20 שנה, אני לא יכול לשכוח את המילים האלה שהוא אומר לי, הבחור הזה, אומר, אני למדתי את זה השבוע, וזה מאוד הפריע לי. זהו, לא יודע, אמרתי לא, או שאמרתי לעצמי, התקבלת. כאילו אתה אפשר לסגור את הגמרא, אבל לא צריך להמשיך, ישבנו עוד כמה דקות לדבר, אבל ברור שהתקבלת. מאוד הפריע לי. זאת הנקודה שאני חושב ש... עכשיו יש בעיה, נולדנו בבית דתי, מה לעשות? נולדנו בבית דתי, היינו בגן דתי, בית ספר דתי, הכל ברור כבר, אנחנו כבר לא חושבים על כלום. הכל כבר ידוע, הכל רגיל, הכל זה לא חוכמה שחילוני, הוא לא מכיר כלום. נכנס. אני אין לי שום ספק שהחילונים ייכנסו לתוך הישיבות, בעזרת השם, לאט לאט, מתקרבים. הם יעשירו אותנו בצורה מדהימה, כי יש שאלות שאני אומר לכם גם על עצמי. לא נותן עכשיו מוסר למישהו, רק לעצמי. אני יודע שגם אני ככה. מרוב שזה רגיל וזה, אתה לא שואל בכלל. זה הכל כאילו כל כך ידוע וכל כך זה שאתה... בא מישהו מבחוץ, מסתכל על זה, אומר לך, מה הולך פה? כאילו, לא הגיוני, מה פתאום? למה? מה? שואל. שואל, זה מפריע לו, הוא מגיב. הוא מגיב מול הדבר הזה, כי הוא מאוד מאוד פשוט חי את מה שהוא לומד. נתן זה גם קשור לזה, ישיבה תיכונית, והבגרות, הכל התירוצים, אני מכיר את כל הדברים האלה, זה נכון גם. הוא למד לשמה, ישב כל יום אחרי הצהריים עם עצמו, בלי מבחן, בלי כלום, אז הוא היה יותר פתוח. הלב שלו היה פתוח כאולם. היה כזה רגוע, ישב, למד, ואז הוא חשב כמו שצריך.
אז אנחנו, כבר ברוך השם, מבוגרים, אנחנו לומדים לא למבחן ולא בשביל אף אחד ולא בשביל שום דבר, לומדים באמת להבין את דבר השם שמדבר אלינו מכל דבר. ולכן אנחנו אמורים להכניס את עצמנו, לשאול, להתייחס, לחשוב על מה שאנחנו לומדים, ואז זה אנחנו. לאחד יפריע לו משהו זה, אחד יפריע לו משהו אחר, אחד לא יפריע לו שום דבר, אבל זה הוא, זה הוא באמת, הוא כזה. אבל רק להיות בטוח, להיות בטוחים שזה אנחנו, ושאנחנו לא מפספסים איזה משהו מאוד מאוד יסודי ועמוק באישיות שלנו, כתוצאה מזה שאנחנו מקבלים מבחוץ דברים. כמובן לקבל מבחוץ כלים זה דבר חשוב מאוד, שלא יהיה מובן לרגע. נכון שבמהלך השנים, ככל שאדם מתבגר בישיבה, באופן טבעי גם הוא מרגיש, ככה אמור להיות, בדרך כלל הוא מרגיש שהוא כבר קצת פחות, בצורה הדרגתית, שנים הראשונות, צריך וחשוב לשמוע שיעורים, כי זה מרומם אותך, זה בכלל מלמד אותך מה יש בתורה, אתה לבד לא יודע. אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים, אם לא תשמע שיעורים, אם לא תשמע מבחוץ, איך תדע בכלל מה יש בתורה? ולכן חייבים לשמוע, ולהפך, אני חושב שאנשים, מבחינה הזאת, לפעמים אני רואה פחות מדי, נכנסים לשיעורים ומפספסים דברים אדירים. אני יודע, דברים שנאמרים פה בישיבה, שיעורים שנאמרים פה בישיבה, ולפעמים רואה אנשים שלא נכנסים, ואני אומר, לפעמים מדבר עם מישהו, לא התחברתי, נכנסתי פעם, פעמיים, לא דיבר אליי. לא יודע, מה זה לא דיבר? יש ספר מסוים, צריך ללמוד אותו, ויש שיעורים עליו. צריך להתאמץ, ולהיכנס, ולשמוע, וללמוד. אבל עם השנים, הנושא שלנו, עם השנים, באופן טבעי, אדם לאט לאט מרגיש, והוא ככה צריך להרגיש, ככה חשוב שירגיש, שהוא לאט לאט רוצה יותר ויותר ליצור מתוך עצמו. ואז הוא קצת לאט לאט מוריד בשיעורים, ומתחיל יותר לדרוש מעצמו, לומד בעצמו את הספרים, ושואל בעצמו, הולך לרבנים, שואל שאלות, בכל דבר, בכל מקצועות התורה, אנחנו מפעילים יותר ויותר את עצמנו. הסברנו גם פעם ככה, אחד הפירושים בפסוק, עם רוח המושל תעלה עליך, מקומך אל תנח. הסברנו אותנו פעם שיחה על הפסוק הזה, על כמה הסברים בפסוק הזה, ואחד ההסברים זה שעם רוח המושל תעלה עליך, כלומר שאתה מקבל דברים מבחוץ, כאילו מהמושל, מהשליט, ממישהו שהוא זה, מקומך אל תנח, מהרב. אל תנח את מקומך העצמי, האישי, את שורש אישיותך, תיזהר תמיד לשמור על מקומך. אז העניין הזה הוא מאוד מאוד יסודי בכל הבניין הרוחני שלנו, ואני אומר משפט שחייבים לומר אותו, כי לולא שהייתי שומע ממש היום שאנשים שהם בוגרי הישיבה, ובאמת אני אומר פה, בכלל לא נוגע למה להצביע, כל אחד יצביע למה שהשכל והלב שלו אומרים, מה שהוא מאמין באמת שזה הכי טוב, שזה שיצביע, אבל לברר לעצמנו באמת למה. אני שומע אנשים, גם בוגרי הישיבה, אמר לי מישהו היום, שאחד אמר, היה רצה להצביע משהו מסוים, טוב, מן הסתם זה לא סוד, רצה להצביע, זה בית היהודי, אבל מי אחרי מוצאי שבת, הוא כבר לא יודע, הוא אמר הוא מבולבא, הוא לא יודע מה לעשות, כי הוא נוהג לשמוע לרבנים, רב עובדיה, שהוא מסתכל בספרים שלו, צריך לדעת משהו, בריחות שבת, בריחות זה, הוא פותח, הוא עושה, בריחות תפילה וכל הדברים. עכשיו מה הוא יעשה? הוא בדרך כלל שומע הרב עובדיה, ועכשיו הרב עובדיה אמר לו, זה לא ככה, לא טוב, מצד שני הוא כן מאמין בזה, אבל הרב אמר משהו אחר, מה הוא צריך לעשות עכשיו? אז פה, מעבר לזה שאני חושב שכולנו לא נהיה תמימים, ואנחנו יודעים שלפני בחירות, מה שהרבנים אומרים, ודאי זה קשור, לפחות הם מתייעצים, או שהעסקנים ודאי נוהגים גם לבקש מהם להגיד דברים מסוימים, נסתם זה ככה, אבל זה לא הנושא שלנו, זה לא הנקודה. אני אומר, צריך לדעת, וגם לא הנקודה, אני חושב שזה גם דבר שצריך לדעת, זה דבר שאומרים אותו היום כל הרבנים, הפוסקים, כולם אומרים את זה, שאתה יכול, מותר לך להיות עם הרב עובדיה ב-90% מהדברים שלך, אבל ביום עצמאות אתה לא שואל את הרב עובדיה. כי בענייני השקפה כאלה, יש לך איזה דרך מסוימת, זה לא קשור להלכות שבת. לא מחייב אותך להגיד, לא להגיד עליה ביום עצמאות עם ברכה, כי אתה באופן כללי הולך עם הרב עובדיה. הרב עובדיה לא צריך אותנו, אנחנו אפר מתחת לציפורניים של האפר של משהו, אבל זה לא קשור.
יש גדלות בתורה הלכתית וכולי, והולכים עם זה ופוסקים כמו זה. ויש לפעמים דברים, גם בתוך ההלכה עצמה, לפעמים יש מישהו שאתה יודע שהוא מומחה גדול, אני יודע שיש מישהו בתארת המשפחה, מקומות מסוימים שהייתי גר, ידעתי על מישהו מסוים שאני יודע שיש לו כוח גדול וזה, תשאר לשאול אותו רב מסוים שידוע שהוא מתמחה אדיר בתארת המשפחה. תשאר לשאול אותו, לא תמיד בהכרח את כל השאר. זה לא בעיה, זה לא בית דין גדול שהם הורו עכשיו לכל ישראל ואסור לך לסור מדבריהם. ובתנאי שאתה לא מחפש קולות. מי שמחפש קולות והוא תמיד הולך לרב המקל, אז הוא יודע עם עצמו שהוא עושה שקר בעצמו והוא סתם מחפש את הזה. אבל מי שאמיתי, ולפעמים יש לו בנושא מסוים דבר כזה, ובוודאי מה שקשור להשקפה, מה שקשור להשקפה זוקק מהאדם ברור, עמוק, פנימי, והבחירות אולי רק חושפות, אני אומר, הצד הפנימי של הבחירות, בסך הכל בבחירות, אני מרגיש ככה איזו תחושה, אם לא הייתי הולך עם חולצה לבנה כל יום, אז הייתי מתלבט אם ללכת מחר עם חולצה לבנה. כזה, כמו יום העצמאות כזה. יש איזה מין תחושה כזאת, עם ישראל בארץ, זה כבר נראה כזה רגיל, כבר יאללה, כבר מתווכחים וכל הזה, אבל איפה היינו לפני 70 שנה? הבחירות? היה אפשר לבחור, אם ללכת ימינה או שמאלה, לאיזה תא, לאיזה תא גזים להיכנס, זה פחות או יותר היה הבחירות. צריך להבין מה, איפה אנחנו עומדים. אנחנו היום במציאות אחרת, עצמיות ישראלית, לאומיות ישראלית, דבר, יום חג אמיתי, לא חג לדמוקרטיה, לא סתם. יש פה משהו אמיתי, ישראלי, עם ישראל הולך ונאור, יום פנימי, יום קדוש. אבל המפלגות, בהנחה שיש מאחוריהם תפיסות עולם, לפחות לחלק מהם ודאי זה ככה, חושף איזשהו בירור של דרך. אדם לפעמים צריך ככה לומר לעצמו, רגע, למה אני שייך? ולא להתבלבל. תחליט שאתה שייך לסאטמר, אז אל תצביע, אין בעיה, אבל תהיה עם סאטמר עד הסוף, תלך, תהיה סאטמר, תשים עליך את מה שצריך, תגור, תהיה. אתה שייך לזה, תהיה זה, אין בעיה, זה בסדר. אבל אל תתבלבל, אם אתה שייך לדרך מסוימת, יש לך איזו מהות מסוימת, אל תתבלבל מזה שמישהו אמר ככה, וגם הפוך. גם אל תתבלבל הפוך. אם אתה עכשיו חושב שתנועת ש"ס, זה התנועה הכי טובה לעם ישראל, והכי מביאה תורה, והכי מביאה צדק חברתי, ובכלל זו תנועה שאתה הכי מזדהה איתה, בעבודת השם שלך, ומצוין, אז תלך עם זה, ואל תתרגש בכלל ממה שאני עכשיו אומר פה, שטויות. מי אני? מה זה משנה לך מה אני אומר? לצורך העניין הזה. אני רק חשוב לדבר אחד, שאתה תברר לעצמך יותר מי אתה. בשביל זה חשוב מי אני. זה הכל. אבל העיקר שכל אחד יברר לעצמו מי הוא. מי הוא, כמו שדיברנו קודם, בכל האות שלו בתורה, שזה הדבר העיקרי. בדרך כלל מי שעושה את העבודה הזאת שדיברנו עליה, האמיתית, הפנימית הזאת, ממילא הוא גם עושה את הבירור הזה עם עצמו לגבי החיים. כי כמו שאמרתי קודם בסוגריים, היה קודם איזה סוגריים שאמרתי שאם אדם לא יודע באיזה דור הוא חי, יהיה לו קשה מאוד לחדש, כמו שהרב קוק שמה אומר, שום דבר בענייני תפילה ותורה ועבודת השם והכל. כי הוא לא יודע בכלל, הוא בכלל לא מודע. אז לכן ברור שאחד הבירורים הראשונים שאדם עושה עם עצמו, זה לברר את התקופה שבה הוא חי, מה קורה פה? זה יקריתא דמשיחא, זה תארכא, זה גאולה, זה משיח, מה זה? איפה אנחנו חיים? מה קורה פה עכשיו? למה אני שייך? למה אני מתאים? מה אני רוצה להיות שייך? ואז יש לאדם איזה מין בירור פנימי כזה, ויש לו איזה מין שלווה כזאת, הוא לא מתרגש, הוא לא מתבלבל פתאום מכל איזה משהו שמישהו אמר, לא קשור לבחירות, סתם גם דברים אחרים. מישהו אמר משהו, הוא לוקח את זה, מברר את זה, יש פה משהו חדש שלא ידעתי, פתאום יש איזה תגלית, משהו ש... זה, לא, אם כן, מברר אותו, אם צריך להשתנות, מותר גם להשתנות, טוב מאוד, מצווה להשתנות. אבל להיות אמיתיים, להיות מבררים, וכשאנחנו חיים בצורה כזאת, אז עם אלה אנחנו לא מתרגשים מכל איזה משהו שקורה או נאמר, והעיקר שמתוך כך, מתוך הבירור האישי, הפנימי הזה, והתקופתי הזה, תוך כך גם אחר כך, ביום-יום, בלימוד שלנו, מה שדיברנו קודם, אנחנו באמת, בעזרת השם, לוקחים אחריות על האות שלנו בתורה, שהוא אחריות מאוד גדולה, הן ברמה האישית, כמו שהרב קוק אמר, כל איום האחריות, כל חיבלות הקבר, חלילה, כל זה הנקודה הזאת שהאדם לא גילה את עצמו, וכמובן, מבחינה כללית, כל אחד שלא מגלה את שורש נשמתו ולא מתחבר לתורה על פי, במקסימום שהוא יכול, על פי דרכו, פוגע כמובן גם בהתגלות הכללית של התורה.